שלום וברכה. אנחנו ערב שבת פרשת בהעלותך. מעניינת מאוד ההפטרה של פרשת השבוע. זו הפטרה שנקראת פעמיים בשנה. בכל פרשת בהעלותך, כל שנה, בכל סיוון, אותה הפטרה קוראים גם בשבת חנוכה. ואם יש שתי שבתות חנוכה באותה שנה, בשבת הראשונה קוראים את אותה הפטרה, הלקוחה מספר זכריה, מאחרוני הנביאים, אחד משלושת הנביאים שהיו בימי שיבת ציון בראשית ימי בית שני, חגי, זכריה ומלאכי. למה נבחרה הפטרה מזכריה? כי פרשת בהעלותך מתחילה עם המנורה בבית המקדש. בהעלותך את הנרות אל מול פני המנורה יאירו שבעת הנרות. כן עשה משה את המנורה, כפי שהשם הראה לו בהר. ופה בהפטרת השבוע של זכריה, ראיתי והנה מנורת זהב כולה וגולה על ראשה, ושניים זיתים עליה, מדבר על המנורה, מדבר על האור שבוקע מהמנורה, ואומר את הפסוק הנצחי, כי לא בחיל ולא בכוח, כי אם ברוחי אמר השם. ההפטרה הזאת הייתה מאוד אהובה על נשיא מדינת ישראל, עזר ויצמן המנוח, לשעבר מפקד חיל האוויר, איש בעל חשיבות רבה במדינה, ותמיד היה אומר לי, הבר מצווה שלי הייתה פרשת בהעלותך, ואני לא אשכח לעולם את ההפטרה שקראתי בחיפה, לא בחיל ולא בכוח, ואני הייתי מפקד החיל, חיל האוויר, הייתי מבונה החיל. כי אם ברוחי, אמר השם, ואני את זה זוכר, זו המנורה. ההפטרה פותחת במילים, רוני ושמחי וציון, כי הנני בא ושכנתי בתוכך, נאום השם. ונלוו גויים רבים אל השם ביום ההוא והיו לי לעם, ושכנתי בתוכך, וידעת כי השם צבאות שלחני אלייך. למה כתוב פעמיים ושכנתי בתוכך? כי גם בפעם השנייה, בפסוק השני, כתוב ונלוו גויים רבים אל השם ביום ההוא לעתיד לבוא. והיו לי לעם, ואף על פי כן, עם כל המבחר שיהיה לי, עם כל האומות שיאמינו בי, ושכנתי בתוכך. משכני יהיה בירושלים. משכני יהיה בתוככם. ושכנתי בתוך בני ישראל, ולא אעזוב את עמי ישראל, וידעת כי השם צבאות שלחני אלייך. זוהי הפטרת השבוע. שבת שלום ומבורך.